כולם פה חבר'ה? כן. יוסף, תשלח הודעה שחזרנו. אוקיי. טוב, כולם הורידו את הקבצים האלה? כן. יש להם מול העיניים? טוב, בואו נפתור את התרגיל הראשון. חבר'ה, כולם חזרו? שלחתי. אפשר חבר'ה? כולם פה? כן. Welcome to Guided Yoga, my friends. Try to breathe. Stand. כדי ליהנות צריך לבחור בקפה מעולה, ג'ייקובס, The Magic Aroma. כולם חזרו חבר'ה? כן. שי, לירוי, פה. כולם פה? אולג, אתה פה? כן, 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 אני פה. אסנת? גם אני פה. כן, בסדר. אז בואו, קודם כל הורדתם את הקובץ הזה שלחתי שתי קבצים? כן. כן. כן, יופי. אז בואו פשוט שיהיה לכם את זה מול העיניים, תפתחו. אז ככה, בואו נפתור תרגיל, נתון ערוץ שרוחב הפס שלו 10 קילו הרץ. ומשתמשים בו בשיטת קידוד בעלת 8 רמות מתח. האם ייתכן תיאורטית לשדר בערוץ זה בקצב של 50K סלאשים, BPS? מהו החסם התיאורטי לפי נוסחת נייקוויסט? בערוץ שרוחב הפס שלו זה 150 מגה-הרץ. בטא את החסם נייקוויסט כפונקציה של מספר רמות מתח, ואני אחשב את זה. בואו נעשה את תרגיל ראשון. אז ככה, 2.16.
בואו נעשה את זה. ב-2.16. שחרון. אז נתון W שווה 10 קילו הרץ. ונתון ש-L שווה 8. ושאלה, האם ניתן לשדר בקצב 50 kbps? היה א'. בסדר? אז בואו לתשובה, פתרון. C קטן או שווה מפעמיים W, לוג 2 של L. בסדר? יכול לעבור דף? שנייה רק, מוטי. אין בעיה, תגידו לי רק אם אתם. Так, ну что ж, Анна. Еще холодная. Гуся, пойдем нам. כן. בסדר. קודם כל, W שווה 10 קילו הרץ, שווה 10 כפול 10 בשלישית הרץ. C יהיה קטן או שווה 2 כפול 10 כפול 10 בשלישית, לוג 2 של 8. לוג 2 של 8 שווה 3, ו-C יהיה קטן או שווה מפעמיים כפול 10 כפול 10 בשלישית, כפול 3, לכן יהיה C קטן או שווה מ-60 כפול 10 בשלישית, BPS, זה שווה 60 קילו BPS. אז נייק לפי זה, בסדר? אפשר להמשיך, חבר'ה. אז מה שבעצם קיבלנו, ש-C
צריך להיות קטן או שווה מ-60 kbps, ולכן ניתן לשדר בקצב, של 50. כן, לכן ניתן לשדר בקצב 50, בקצב 50 kbps. בסדר? חסם התיאורטי, החסם התיאורטי, החסם התיאורטי, חסם לפי נייקוויסט. נייקוויסט הוא 60 kbps. זאת אומרת, מה זה דומה? נייקוויסט אומר שכמו תמרור, אתה יכול לנסוע עד 60, אז מותר לנסוע ב-50, נכון? מובן? כן. אני יכול לנסוע 60, אני יכול לנסוע, לשדר כ-50, 40, 30, 20, לא יכול לעבור את 60 לפי נייקוויסט, בסדר? ב', נתנו ש-W שווה 150 מגה-הרץ, ובואו ניקח עבור אותו דבר, ניקח L שווה 8. בואו נראה. ב'. ואז C יהיה שווה, C יהיה קטן או שווה מפעמיים W, לוג 2 של L, כאשר אומגה שווה 150 מגה-הרץ. וזה שווה 150 כפול 10 בשישית הרץ. אז C יהיה קטן או שווה 2 כפול 150 כפול 10 בשישית, לוג 2 של 8, וזה שווה, C יהיה קטן או שווה, מ-2 כפול 150 כפול 10 בשישית כפול 3, ויהיה C קטן או שווה, 2 זה 300, 900, כפול 10 בשישית BPS, או זה שווה 900 מגה BPS. בסדר? אז אם מגדילים רוחב פס, אפשר בעצם בסדר, כולם הבינו? זאת אומרת, הגדלתי רוחב פס, אני יכול להגיע ל-900 מגה BPS. מה שבעצם היום, שאנחנו נגיע כזה דבר עוד מעט, ברגע שאין לנו סיבים אופטיים, נכון? הנה כבר פרטנר בכל אזורים, אפשר להגיע ל-500 מגה וגם 1,000 מגה. אז אם אנחנו מגדילים רוחב פס, איך מגדילים רוחב פס? לדוגמה, סיבים אופטיים, גם רוחב פס וגם אין הרבה הפרעות שם בסיבים אופטיים, אפשר להגיע למהירויות מאוד גבוהות. כבר בארץ, כבר יש מקומות, כבר יש 500 ו-1,000, ואני מקווה שבאזור חיפה שלנו בכל מקום כבר יהיה 1,000 מגה BPS. בסדר? הבנתם שאלה ראשונה? בואו נפתור עכשיו שאלה שנייה. שאלה שנייה. יחס אות לרעש הוא 10.23, בערוץ של נתוניו כמו בשאלה 2.16.
האם נובע מנוסחת שנון שאפשר לשדר בקצב, בערוץ זה, בקצבים הרשומים לבא, כן? עם 500K, 100K ו-200K. מה נובע מנוסחת שנון לגבי ערוץ זה? אז בעצם מה שנתנו לנו בזה, בתרגיל 2.17, אומרים לנו ש W שווה 10 קילו הרץ, זה שווה 10 כפול 10 בשלישית הרץ, כן? נתנו לנו S חלקי N שווה, כמה זה היה נתון? 1023? כן, 1023 חלקי 1. 1023 חלקי 1. אז C שנון שווה W לוג 2, 1 ועוד 1023 חלקי 1. בסדר? לא, נוסחה, בואו נשאר בו נוסחה. S N, זה הנוסחה לפי שנון, אז בעצם C יהיה שווה 10 כפול 10 בשלישית, לוג 2, 1 ועוד 1023 חלקי 1. בסדר? אפשר לעבור? כן, כן? כן. אז עכשיו אנחנו יודעים שלוג... מה? זה שווה 10. אבל איך אני יודע? אני יודע 2 בחזקת 8 שווה 256, 2 בחזקת 9 שווה 512, ו-2 בחזקת 10 שווה 1024, לכן הביטוי המספר הזה זה 10, מובן? לכן C יהיה שווה תהיה 10 כפול 10 בשלישית, כפול 10. לכן יהיה שווה 100 כפול 10 בשלישית, EPS. לכן C יהיה שווה 100 kbps. ולכן מה המסקנה? שנון, לפי שנון. אז אנחנו יכולים לשדר כמה? 100 kbps. אנחנו יכולים לשדר 50, 100, 200 לא. בסדר? לפי התשובה, פה, אנחנו יכולים, שנון קבע של 100, אז אנחנו יכולים לשדר ב-50, 100, 200 לא. בסדר? ולכן ניתן לשדר בקצבים 50 kbps, 100
kbps, ולא ניתן לשדר ב-200 kbps. מה נובע מנוסחת שנון? נובע שתמיד C הייפיסט קטן או שווה מ-C שנון. כלומר, לא ניתן לעבור את קצב שידור לפי שנון. מה שנובע, בעצם הקצב, השנון קובע את החסם העליון. בסדר? שתמיד C, זה חשוב מאוד. כלומר, לא ניתן לעבור את קצב שידור לפי שנון. בסדר? בואו תנסו לפתור את השאלה מספר 3 לבד. עכשיו. 5 דקות. שאלה 2.18. מערכת תקשורת ספרתית נדרשת לפעול בקיבולת, כן? של 20 kbps. אם כל יחידת אות משמשת לקידוד 4 סיביות, מהו רוחב פס המינימלי הדרוש לערוץ תקשורת? ב', מהו רוחב הפס הדרוש כאשר שיטת הקידוד מורכבת מ4 רמות מתח? לכם 5 דקות.
בסדר? פתרתם? בואו נראה איך זה. ה-C אומר 20 kbps, אז 20 כפול 10 יש לי BPS. אם B שווה 4 ביט, מכאן נובע L שווה 2 בחזקת 4 שווה 16. נוסחה נייקוויז זה C קטן או שווה מבמה עם W לוג 2 של L. ולכן, שינוי נוסחה, אז פעמיים W יהיה גדול או שווה C חלקי לוג 2 של L, ו-W יהיה גדול או שווה מ-C חלקי פעמיים לוג 2 של L. זה הנוסחה. ולכן, מציבים W יהיה גדל, 20 כפול 10 בשלישית, חלקי 2 כפול 4, 8, 2.5, 10 בשלישית הרץ. לכן, הרחוק-פס צריך להיות גדול או שווה מ-2.5 קילו הרץ. מובן? חבר'ה. לכולם זה ברור איך פתרתי את זה? תוכנה שנה ג' אתם שומעים אותי עכשיו, חבר'ה? שומעים אותי, חבר'ה? אתם שומעים אותי? עמר, אמיל? אתם שומעים אותי עכשיו?
אתם שומעים אותי עכשיו? שומעים אותי חבר'ה? יוסף? אתם שומעים אותי עכשיו? זהר? כן, שומעים. מה קרה? לא יודע. לא יודע, היה כנראה תקלה משהו בזום. בזום, כן, אני מסתגל, אצלי הכל בסדר, אני שומע שאני מדבר. טוב. זה מוזר. זה משהו היום, כל מיני תופעות. בסדר, ראיתם את הפתרון, הבנתם? כן. כן. סייב בית זה יותר פשוט. סייב בית. הפתרון השני היה תקוע, לא הצלחתי להבין אותו כל כך. זה? האחרון שעשית. הנה זה האחרון. זהו, אצלי זה היה מאוד מסוכן. טוב, זה היה בעיה של זום, זה לא אצלי, לא, פשוט אצלי הכל... טוב, הנה, מי להתחבר. טוב, תקשיבו רגע, אז ב-2.18, אז קצב השידור הוא כזה, בגלל שנתון שמשדרים את זה ב-4 סיביות, 4 ביטס, אז צריכים לחשב את L זה 16, לכן C יהיה קטן או שווה מפעמיים W לוג 2 של L, ולכן פעמיים W יהיה גדול או שווה, שינו נוסחה, מ-C לוג 2 של L. ולכן W יהיה שווה, גדול או שווה מ-C חלקי 2 לוג 2 של L. מציבים בנוסחה, C נתון לנו 20 kbps, חלקי 2 כפול 4, לכן 20 חלקי 8 זה 2.5, ולכן הרוחב פס צריך להיות 2.5 קילו הרץ. עכשיו, בסייב בבית, שנתון לנו מה? שנתון לנו, אני גם זוכר, נתון לנו ש-L שווה 4 רמות מתח, אז פשוט מריצים בנוסחה. מוטי? כן. יש דף נוסחאות לדבר הזה? מה? יש דף נוסחאות לתרגילים האלה? רשמתי את שתי הנוסחאות האלה. אני לא רואה את זה, רגע. זה שינוי של נוסחה, חבר'ה, יש שתי נוסחאות. תקשיבו, יש נוסחה אחת, C קטן או שווה מפעמיים W, הנה נסכם לך לוג 2 של L, D קטן או שווה מפעמיים W, זה לפי נייקוויסט, זה נייקוויסט, ו-L שווה 2 בחזקת B, זה נתון, זה נייקוויסט, ושנון C שווה W לוג 2, 1 ועוד S חלקי N. זה שנון. כאשר הסברתי מה זה W, מה זה D, הכל מקודם.
בסדר? יש לנו שתי נוסחאות האלה. בסדר? טוב, וזה הגדרה של L. מובן חבר'ה? כן. ועכשיו בסייב ג' נתתי אותו דבר בסייב ב'. נוסחה פיתחתי את זה כבר, אז זה יהיה ככה. אז מה שנתון שארבע רמות מתח, 20, כן? אז מה שיהיה, קוראים לו, מציבים. לפי הנוסחה, ש-W יהיה גדול או שווה מ-C חלקי פעמיים לוג 2 של L, ו-W יהיה גדול או שווה מ-20 כפול 10 בשלישית, חלקי 2 כפול לוג 2 של 4, שזה בעצם 2. אז זה שווה 20 כפול 10 בשלישית, חלקי 2 כפול 2 זה 4, וזה שווה 5 כפול 10 בשלישית. ולכן W יהיה גדול או שווה עכשיו 5 קילו הרץ. זה בעצם שווה 5 קילו הרץ. שכאילו התוצאה של זה כאילו 500 בייט. כן, לא, זה הרץ, באיזה תדרים. הוא רוצה עכשיו מה תהיה רחוק פס. פה בתרגיל הזה נתנו לנו קצב השידור, ומשדרים כך וכך, מה הרוחב פס צריך להיות, בסדר? כאילו כשאתה עושה את ה-5 כפול 10 בשלישית, כאילו מה התוצאה, כאילו איך זה נראה כאילו בתכלס? 5 כפול 10 בשלישית זה קילו, 1. אוקיי. כמו מגה, חבר'ה, אתם צריכים, מגה זה 10 בשישית, מובן? בסדר? טוב, את התרגילים השניים נפתרו בבית, ואנחנו שיעור הבא נפתור את זה. בסדר, חבר'ה? אין בעיה. הקובץ השני תנסו לפתור, ואנחנו נפתור את זה. בסדר? תודה מוטי. אז יהיה לכם שבת שלום, חבר'ה, כל טוב. ביי, שבת שלום. ביי. עד שלום. שלום.